הנה הבעיה עם דת. כל עוד אתה מנסה לבסס לעצמך שם דרך איך שאתה חי את חייך, יהיה לך קשה להיכנע לקבל את השם שאלוהים נתן לך. אנחנו רואים את זה ברומים 10.1-4. הדת הארצית מלמדת אנשים לקרוא לעצמם שם. זה בגלל שדת ארצית היא בשביל יתומים, כאלה שחיים מבלי להכיר את אביהם ומבלי לשמוע את שמו עבורם. ישוע אמר, לא אעזוב אתכם כתומים. הוא יכול לומר זאת כי הוא ידע שההתגלות העיקרית של רוח הקודש לא תהיה להראות לאנשים מה עליהם לעשות, אלא לגלות להם את האבהות של אלוהים במשיח, להראות להם את מעשה הפיוס של אלוהים במשיח, כדי שיאמינו במעשה הפיוס של המשיח, לא בשלהם, שחייהם ייוולדו מהרוח, לא ממאמציהם האישיים, כי בני אדם נושאים בחסד על ידי אמונה, וזה לא מעצמם. זהו מתנת אלוהים, לא ממעשים, כדי שאף אחד לא יוכל להתגאות בכך שהוא נוצרי. זה באפסים ונקודותיים 8-9. תראה, דת, שיהיה תוצר של רוח העולם הזה, רוח ההישגיות, תבלה חיים שלמים בלספר לך מה אתה יכול לקבל ומי אתה יכול להיות אם רק תהיה מוכן לשלם את המחיר.